בפרק הזה נחקור ביחד פרבולות בתצוגה הקודקודית. כשאנחנו נחקור ביחד את הפרבולה, אנחנו נעבור אחד על הסעיף של מציאת הקודקוד, שתיים, אנחנו נרצה למצוא את סוג הקודקוד, כלומר אם הוא מקסימום או מינימום, שלוש, ציר סימטריה, שאת כל אלה אנחנו כמובן נמצא ברגע שנדע את הקודקוד, ואנחנו רוצים תחום, לפני התחום, אנחנו נרצה חיתוך עם X ו-Y, כלומר חיתוך עם הצירים, ובסוף אנחנו נרצה את התחום עלייה ירידה, נקרא לזה עין ויוד, עלייה ירידה, ואחר כך חיוביות שליליות. וכל זה יהיה מלווה בסרטוט שאנחנו נעשה אותו לאורך הדרך. אז בואו נתחיל קודם כל את התצוגה הקודקודית, זה AX מינוס P בריבוע פלוס K, כאשר PK זה קודקוד הפרבולה, ואנחנו רואים שאם פה זה מינוס, פה זה פלוס. אם פה זה פלוס, פה זה גם פלוס. אז אם אני ארצה למצוא את קודקוד הפרבולה, במקרה שלנו כאן, זה 5 מינוס 4. ומדובר בפרבולה מחייכת, כי ה-A, המקדם הוא חיובי. במקרה שלנו המקדם הוא בעצם 1 ו-1 זה חיובי. אין לנו מינוס, אז הפרבולה היא פרבולה ישרה, כלומר מחייכת. יופי, אז יש לנו קודקוד, אנחנו יודעים את סוג הקודקוד, שהוא בעצם קודקוד מסוג מינימום. כי הנקודת קיצון שלנו פה, הקודקוד של הפרבולה, זאת הנקודה הכי נמוכה על הפרבולה, ובגלל זה אנחנו נקרא לה מינימלית. ציר הסימטריה, זה בדיוק ה-X קודקוד שלנו, ולכן אם אנחנו יודעים שה-X של הקודקוד הוא 5, אז ציר הסימטריה זה X שווה 5. יופי. אז סיימנו את כל החלקים האלה, ובואו נתחיל עם החיתוך הקל מבין השניים, אנחנו נמצא את החיתוך עם ציר ה-Y. כאן גם אין לנו יותר מדי חשיבה, כי תמיד יש חיתוך עם ציר ה-Y בפרבולות. אז אנחנו פשוט נציב ב-X 0, ו-0 פחות 5 זה מינוס 5, מינוס 5 בריבוע זה 25, ו-25 פחות 4 זה 21. אז אנחנו מבינים שאתם יודעים, אולי אני קצת יקשקש את זה יותר טוב, קצת זה טיפה יותר רחב שלי יותר נוח. ברגע שה-X הוא 0, שזה בעצם החיתוך עם ציר ה-Y, אנחנו מבינים שה-Y הוא 21. החיתוך עם ציר ה-X הוא קצת יותר מעניין, כי יש לנו כמה דרכים לעבוד בו, אז בואו נעבוד שם קצת יותר לאט. אם אני רוצה למצוא חיתוך עם ציר ה-X, אני אציב ב-Y 0, כי אנחנו יודעים שבחיתוך עם ציר ה-X, ה-Y תמיד 0. גם במקרה הזה קל לראות שיש לנו חיתוך עם ציר ה-X, כי אנחנו רואים שקודקוד הפרבולה, התפלק לי, הנה, אנחנו רואים שקודקוד הפרבולה הוא כאשר ה-Y שלילי, והחיתוך עם ציר ה-Y הוא חיובי. אז אנחנו רואים שזה חייב לעבור באיזושהי נקודה שה-Y הוא 0. ועוד דרך נוספת, אנחנו יכולים לראות שהמקדם פה חיובי וה-K שלילי, וזה אומר שאם הסימנים הפוכים בין ה-K ל-A, אז אנחנו גם יודעים שיש חיתוך עם ציר X. יפה, אז אנחנו עושים 0 שווה, ויש לנו X מינוס 5 בריבוע מינוס 4, ואנחנו בעצם רוצים למצוא את הנקודות חיתוך. אז בואו נעבוד בשני הדרכים ביחד, ואז אתם תוכלו להחליט באיזה דרך אתם מעדיפים. אני אראה לכם את שני הדרכים בכל התרגילים שאנחנו נפתור פה בסרטון. אז דרך ראשונה, אני פשוט יכול לפתוח סוגריים על פי כפל מקוצר, אז זה X בריבוע מינוס 2 כפול X כפול 5, ועוד 5 בריבוע מינוס 4. או אם אתם לא יודעים כפל מקוצר, אז אתם יכולים פשוט לרשום x מינוס 5 כפול x מינוס 5 ולפתוח את זה, זה פשוט ייקח לכם דקה אחת יותר. ואני יכול להגיד ש25 פחות 4 זה 21, ומכאן אנחנו יכולים לעבוד או בנוסחת שורשים, או שאנחנו יכולים לעבוד לפי טרינום. למשל, אני יכול לזהות על פי טרינום ש7 כפול 3 נותן 21, ומינוס 7 מינוס 3 נותן לנו מינוס 10. אז אני יכול להגיד שזה x מינוס 7, x מינוס 3, וזה הטרינום שלנו. או שאנחנו יכולים לעבוד לפי נוסחת שורשים אם אנחנו לא יודעים טרינום, וגם זה בסדר. בכל מקרה, התשובה שלנו היא פעם אחת x שווה 7 ו-x שווה 3. אז החיתוך עם ציר x זה 3, 0 ו-7, 0. דרך אגב, הערה קטנה, שימו לב, הקודקוד תמיד יהיה בדיוק הממוצע של שתי נקודות סימטריות. על סימטריה אני אעשה פרק בנפרד, אבל בעיקרון, הם נקודות סימטריות כי ה-Y שלהם שווה, והממוצע של 3 ו-7 הוא בדיוק 5, אז זה סתם דרך נחמדה לבדוק את עצמנו, לראות שאנחנו סבבה. יפה, אז מצאנו את החיתוך עם ציר ה-X, אני יכול להעביר את ה-4 אגף, אז עכשיו אני פותר לכם את זה בדרך נוספת, שאולי תאהבו אותה יותר. וברגע שאנחנו עושים שורש
ל-4. אז אנחנו זוכרים שזה פלוס מינוס 2, אנחנו חייבים להוסיף את הפלוס מינוס שאנחנו מבצעים את הפעולה של השורש. אז אם אני אעשה פה שורש, אז פעם אחת x מינוס 5 נעלם לו בריבוע, שווה ל-2, כי השורש של 4 זה 2, ופעם אחת x מינוס 5 שווה מינוס 2. נעשה פה פלוס 5, נעשה פה גם פלוס 5, אנחנו הרי רוצים לבודד את ה-x, אז 2 פלוס 5 זה פעם אחת 7, ומינוס 2 פלוס 5 זה 3, ותראו איזה יופי, מצאנו בדיוק את אותו דבר. עכשיו אני מעדיף את השיטה הזאת שעשינו הרגע, אבל כמובן כל אחד והעדפות שלו, אז אני מראה לכם את כל האופציות. יופי. אז מצאנו חיתוך, ועכשיו אנחנו רוצים לדבר על עלייה הירידה. מה שקובע את התחום של העלייה והירידה זה רק ה-X של הקודקוד. ואנחנו מתקדמים משמאל לימין, כמו הפרבולה. אז אנחנו רואים שפה הפרבולה יורדת, זה נקרא תחום ירידה, ופה הפרבולה עולה. אז התחום עלייה הוא שה-X, אם אני רואה שאנחנו זזים ימינה מה-5 הפרבולה עולה, אז זה כאשר X גדול מ-5, וירידה זה פה באזור הזה משמאל ה-5. הרי אם אנחנו הולכים שמאלה, ה-X'ים קטנים מ-5, וגם שאנחנו רואים שהאזור הזה של ה-X'ים שקטנים מ-5, כאשר זה קורה, אז אנחנו מבינים שהפרבולה יורדת, ואנחנו יכולים להגיד כאן שזה X קטן מ-5. יופי, בואו נדבר על חיוביות ושליליות. חיוביות ושליליות, חיוביות זה כאשר ה-Y'ים חיוביים מעל ציר ה-X, והתחום שליליות זה שה-Y'ים שליליים. ופה אנחנו עובדים רק לפי ה-X'ים של נקודות החיתוך עם ציר X. אז אם אני רוצה את התחום חיוביות, זה כאן. אני רואה שאני הולך ימינה מה-7, כלומר ה-X'ים גדולים מה-7 זה חיובי. ושאנחנו הולכים שמאלה, אז שה-X'ים קטנים מ-3 זה גם חיובי. עכשיו שוב, אם זה מבלבל אתכם, אז עשיתי עוד פרק, יש קורס שלם. אתם יכולים להסתכל על כל הקורס לעבור אחד-אחד, וגם על הפרק של החיוביות שליליות. והתחום שליליות זה באזור האדום פה, מתי שזה מתחת. אז זה כאשר X קטן מ-7 וגדול מ-3. מעולה. זאת הייתה חקירה הראשונה, ועשינו הסבר קצת יותר מקיף, ועכשיו את הפרבולות הבאות נעשה בהסבר קצת יותר מהיר. יופי, אז פה במקרה הזה אנחנו רואים שהקודקוד שלנו הוא 1 מינוס 3, כי פה זה הפוך ופה לא. אנחנו מבינים שהמקדם הוא שלילי. ה-A שלנו הוא שלילי ולכן הפרבולה חייבת להיות פרבולה הפוכה, כלומר בוכה. זה ייראה ככה. עכשיו כבר אם תשימו לב, ה-Y קודקוד נמצא מתחת לציר ה-X. אז כבר אני מזה שגם הפרבולה הזאת תמיד שלילית וגם אין לה חיתוך עם ציר ה-X. הרי אם הנקודה המקסימלית, הרי זו הנקודה הכי גבוהה לפרבולה, אם הנקודה המקסימלית היא מתחת לציר X, אז הפרבולה לעולם לא תגיע לציר X. כי אם תלכו ימינה היא תרד רק נמוך יותר, ושמאלה היא תרד נמוך יותר. אז בואו נראה, קודם כל מבחינת הקודקוד, אז אנחנו יודעים שהקודקוד הוא ב-1-3, אנחנו יודעים שהוא מסוג מקסימום, כי ה-1-3 זה בעצם הנקודה הכי גבוהה על הפרבולה, ואם נרצה ציר סימטריה, אז זה על פי ה-X קודקוד, זה X שווה 1, כמה? אז אנחנו יודעים שזה X שווה 1. וגם אני יכול להגיד שאין לנו חיתוך עם ציר X, אבל אם, בוא נגיד שאנחנו לא זינו את זה לגרף, אנחנו רוצים רגע לבדוק. אז אתם יודעים, אולי אפילו נתחיל במקרה הקל, אמרנו תמיד יש חיתוך עם ציר ה-Y, אז בואו קודם כל נמצא חיתוך ציר Y, נציב ב-X0, ונראה כמה אנחנו מקבלים. זה יוצא מינוס 1 בריבוע זה 1, מינוס 3, מינוס 4. שימו לב שקודם כל אנחנו מעלים בריבוע בגלל שיש לנו את הסוגריים, ורק בסוף מפעילים את המינוס. אז זה יהיה פלוס, לפני יש את המינוס, אז זה בסוף יהיה מינוס. אוקיי, אז החיתוך עם ציר ה-Y הוא פה, ב-0 מינוס 4. אז אני אעביר פה רק איזה קו שתראו את ציר ה-Y, יהיה לכם יותר נוח. נגיד כאן, יופי, זה ציר ה-Y, ואנחנו רואים איפה הפרבולה חותכת ב-0 מינוס 4. יופי, זה ציר ה-Y. ועכשיו בואו ננסה למצוא חיתוך עם ציר X. אנחנו יודעים שאין, אבל בואו נראה מה יקרה אם נחפש. אז אנחנו מציבים ב-Y0, ואנחנו רוצים לפתור את זה. ואנחנו יכולים לעבוד בשתי הדרכים, בכל מקרה אנחנו לא נצליח. למשל, אם אני אבחר לפתוח את הסוגריים, נגיד אני אעשה פה מינוס X בריבוע, מינוס 2X ועוד 1, מינוס 3,
פלוס 2x מינוס 1 מינוס 3, אני מפעיל את המינוס על הכל, על כל אחד מהם, ו-0 שווה למינוס x בריבוע, פלוס 2x מינוס 4. בואו אפילו נכפיל הכל עכשיו פה במינוס 1, סתם כדי ש-x בריבוע יהיה חיובי. יפה, עכשיו אם אתם תציבו את זה בנוסחת שורשים, הדיסקרימיננטה תצא שלילית. בואו נציב את זה בנוסחה, אתם תראו על מה אני מדבר, יש לכם פה מינוס b פלוס מינוס שורש. פה יש לנו את הדיסקרימיננטה, b בריבוע. עכשיו תראו מה יקרה. אני אציב, מינוס b זה מינוס מינוס 2, פלוס מינוס b בריבוע, מינוס 4 כפול 1 כפול c. אבל פה אנחנו נקבל 4. פה מינוס 16 ואין לנו שורש למספר שלילי, ובגלל שאין שורש למספר שלילי, אנחנו לא יכולים לפתור את זה. אז אם חיפשנו חיתוך עם ציר x ולא מצאנו, זה אומר שאין. גילינו שאין פתרון. אז הבנו שאין חיתוך עם ציר x, הבנו שהפרבולה מרחפת מתחת, כלומר היא תמיד שלילית, אז התחום שליליות יהיה כל x, תחום חיוביות יהיה אף x, תחום עלייה זה כל האזור הזה עד הקודקוד, הפרבולה עולה, ותחום ירידה זה אחרי. אז התחום עלייה זה כאשר x קטן מ-1, ותחום ירידה זה x גדול מ-1. נכון? מפה אנחנו רואים ש-x'ים גדולים יותר מ-1, אז האזור של ה-x'ים גדולים מ-1, ושאנחנו הולכים שמאל, ה-x'ים קטנים מ-1, ובגלל זה האזור הזה הוא ה-x'ים שקטנים מ-1, והנה יש לנו חקירה מלאה עם סרטוט, עם כל הנתונים. בואו נעבור לעוד דוגמה. אז פה בחרתי מקדם שהוא שונה מאחד. יפה, אז קודם כל הקודקוד עדיין נשאר אותו דבר, על פי ה בפנים פה שהוא מתהפך, ועל פי ה-k שזה מינוס 27. המקדם הזה פשוט אומר שהפרבולה שלנו תהיה יותר צרה. אז אני מבין גם שהוא חיובי ולכן הפרבולה מחייכת, כלומר ישרה. יש לנו את הקודקוד, אנחנו גם יודעים את ציר הסימטריה. ציר הסימטריה זה x שווה מינוס 2. אם אני אחשוב אם יש חיתוך עם ציר x, אני יכול להגיד שכאן אני רואה שזה שלילי וזה חיובי, כלומר חייב להיות, וגם אתם רואים המינימום נמצא מתחת לציר x. זה אומר שהפרבולה עולה למעלה, בסופו של דבר היא תצטרך להגיע למצב שה-y שווה 0. אז יש לנו נקודות חיתוך. וגם אנחנו יכולים למצוא חיתוך עם ציר ה-y. בואו נרשום פה את הציר ה-y נגיד. יפה, אז קודם כל בואו נמצא את החיתוך עם ציר ה-y, זה הרבה יותר פשוט, אז y שווה 3 כפול 0 פלוס 2 בריבוע, מינוס 27. זה יוצא 2 בריבוע זה 4, 3 כפול 4 פחות 27, 12 פחות 27, זה יוצא מינוס 15. אז אנחנו רואים שיש לנו פה חיתוך ב-0 מינוס 15, ועכשיו אנחנו יכולים למצוא חיתוך עם ציר x, ובואו נעשה את זה בשתי השיטות. אז בשיטה הראשונה שאמרנו שאני פחות מעדיף אותה ברוב המקרים, יהיה להשוות את זה פעם אחת ל-0, אנחנו רוצים לפתוח סוגריים על פי כפל מקוצר, x בריבוע ועוד 2 כפול x כפול 2, ועוד 4. שימו לב רגע מה עשיתי, לקחתי את הפרבולה, הצבתי ב-y 0, כי אני מחפש חיתוך עם ציר ה-x. ו... עד לפה אנחנו בסדר. בואו נמשיך לפתוח את הסוגריים. ועוד 12 מינוס 27. 3x בריבוע ועוד 12x מינוס 15 שווה ל-0. בואו נחלק ב-3. ועכשיו נחפש את הטרינום או את הנוסחת שורשים. אז במקרה הזה זה פלוס 5. מינוס 1. שימו לב, 5 כפול מינוס 1 זה באמת מינוס 5. ו-5 פחות 1 זה באמת 4. אז הנקודות חיתוך שלנו יהיו פעם אחת מינוס 5, שזה פתרון של המשוואה, או 1. עכשיו, פה היה לנו די הרבה עבודה. בואו נראה איך אנחנו עושים את זה בשיטה השנייה. בכל מקרה, הנקודות חיתוך הן בסדר. זה מינוס 5 וזה 1. אנחנו מצאנו אותם. אבל בואו נראה מה היה קורה אם היינו עובדים קצת אחרת. למשל, במקום לעשות מינוס 27, אני אעביר אותו אגף לפה, וכבר בשלב הזה בא לי לחלק ב-3, ואז אני אקבל x פלוס 2 בריבוע שווה 9, 27 חלקי 3 זה 9. וכמו שאנחנו יודעים שאם נעשה שורש ל-9 זה פלוס מינוס 3, אז גם פה אם נעשה, פעם אחת זה 3, ופעם אחת זה מינוס 3. נעביר אגף את ה-2,
נעביר אגף את ה-2. תראו איזה קטע. קיבלנו בדיוק את התשובה, אבל עם הרבה פחות עבודה. אז מפה אני משאיר לכם איך אתם מעדיפים למצוא את זה. מבחינת התחומי עלייה, ירידה, חיוביות, שליליות, אז בואו נעשה עלייה, ירידה, חיוביות, שליליות. אז עלייה זה מפה, אנחנו רואים את זה, ירידה זה מפה. אז מהקודקוד שהוא קובע את התחומי עלייה וירידה, אנחנו רואים שאנחנו הולכים ימינה, כלומר שה-X'ים גדלים מהמינוס 2, אנחנו בעלייה, ושה-X'ים קטנים ממינוס 2, אנחנו בירידה. מבחינת חיוביות שליליות, אז חיוביות זה כאן, כל עוד זה מעל ציר X, ותחום שליליות זה כאן, כל עוד אנחנו מתחת לציר X. אז התחום חיוביות זה X גדול מ-1, או X קטן ממינוס 5, ומבחינת התחום שליליות זה התחום שנעול מצד אחד מה-1, ה-X'ים צריכים להיות קטנים מ-1, וגם בו זמנית גדולים ממינוס 5. וסיימנו לחקור את כל הפרבולות שנתנו בתצוגה הקודקודית.